אתם מאזינים להסכת של יד בן צבי. יהודים על דרך המשים. סדרת הרצאות בנושא הקהילות היהודיות במרכז אסיה והמרחב האיראני. שלום לכל מאזיני הפודקאסט, ההסכת יהודים על דרך המשים. הסכת זה מיועד לסטודנטים, חוקרים ולקהל הרחב. המתעניינים בהיסטוריה ותרבות של קהילות יהודיות בכלל, ובאלו של אסיה ובעולם האסלאם בפרט. מעל במה זו, ננסה לפתוח צוהר ולגרות כדי שתמשיכו בקריאה ומחקר אודות כמה מהקהילות היהודיות המעניינות והייחודיות באסיה, מרכז אסיה, הקפקז, ואף מעבר למרחב הזה. ננסה לצלול אל עברן של הקהילות הללו, המאפיינים המייחדים אותן, התרבות, הפולקלור וההיסטוריה המודרנית במרחב זה. ההסכת מוקלט בחסות מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח, שביד בן צבי, ירושלים. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בערוצי ההסכת שלנו, ביוטיוב, בספוטיפיי, וגם אחר דף הפייסבוק של המכון. שלום לכולם, בפרק הזה אנחנו נדבר על עידן של לאומיות על דרך המשי. התקופה המודרנית של המהפכות, שמציינת בעיקר על ידי המהפכה הבולשביקית לרוסיה, שיצרה את ברית המועצות, ויצרה במסגרת הזאת גם את החלוקה הלאומית של המרחב שהיה פעם האימפריה הרוסית, והפך להיות האימפריה הסובייטית, חילק את המרחב הזה לרפובליקות סובייטיות לאומיות. 15 במספר ערב התפרקותה של ברית המועצות ב-1991, אבל כל הרפובליקות הללו הוקמו במרחב, במקום שקודם לכן הללו, לא התקיימו. ואם אנחנו מסתכלים על המרחב של דרך המשי, המרחב של מרכז אסיה והקווקז, אנחנו מוצאים שמונה רפובליקות שונות, שגבולותיהן קיימות עד עצם היום הזה, אבל הללו נקבעו לראשונה, רק בשנות ה-20 וה-30, בהשפעה של מדיניות סובייטית מאוד מאוד ייחודית, שהתייחסה אל האנשים התרבויות והחברות שחיו במרחב הזה, לא על פי ההגדרה המקומית או התרבותית או השבטית שלהן, אלא בהגדרה לאומית. ולמעשה, הופעתו או הצגתו של העידן הלאומי למרחב של מרכז אסיה קשורה בקשר מאוד מאוד ישיר ומאוד מאוד מובהק למורשת הסובייטית, שלמעשה הציגה, יישמה, והפכה את המרחב הזה של הקווקז ושל מרכז אסיה למרחב של רפובליקות לאומיות, והללו מתקיימות עד עצם היום הזה, למרות שברית המועצות התפרקה. הפירוק שלה התבצע בדיוק על פי אותם גבולות לאומיים שנקבו בשנות ה-20 וה-30, והחלוקה של הרפובליקות הללו, גם כאשר התפרקה ברית המועצות, למעשה נשמרה. הגבולות האלו נשמרו עד עצם היום הזה, ועם מקומות השונים שהיו תביעות לאומיות כאלה או אחרות, הדוגמה המובהקת ביותר כמובן תהיה המלחמה בין ארמניה לאזרבייג'אן סביב החבל נגורנו קרבאח, שבוודאי שמעתם את העדים של המלחמה הזאת עד ממש לאחרונה. סוב הסביב בדיוק אותן הגבולות הריבוניים לאומיים שנקבעו עוד בתקופה הסובייטית, וכל אחת מהרפובליקות למעשה נאחזה בהן וביקשה לשמר אותן, כי למעשה שום הגדרה אחרת למרחב לא הייתה ישימה. וכמו שכבר רמזתי במשפטי הפתיחה, ערב המהפכה הבולשוויקית, אף אחת מהרפובליקות, אף אחת מהחלוקות הפוליטיות הללו שאנחנו מכירים היום בקווקז ובמרכז אסיה, לא התקיימה. וכולן למעשה הן פרי תולדה של מדינות הלאומים של ברית המועצות. הפרק הזה התרכז בדיוק בשאלה הזאתי, מהי שאלת הלאומים בברית המועצות בכלל ובמרחב הזה, וכמובן, בהקשר הבלתי נמנע של הפודקאסט שלנו כאן, והוא, זאת אומרת, מה הקשר של היהודים לכל הסיפור הזה. אז אם אתם מוכנים, ואתם יושבים בנוח, בואו ננסה להתחיל. בפרק הזה אני אדבר על כמה נושאים תיאורטיים, אבל אחר כך, כמובן, כל התיאוריה תוביל ליישום הפרקטי של הדברים על קרקע המציאות, הקרקע הגיאופוליטית של הקפקז ומרכז האסיה. אם כן, ערב המהפכה הבולשביקית, 1917, המרחב הן של הקווקז והן של מרכז אסיה היה תחת שליטה של האימפריה הרוסית. במרחב הזה, בקווקז הייתה שליטה ישירה של הרוסים, במרחב של מרכז אסיה התקיימו אישויות פוליטיות שהם היוו מעין סוג של פרוטקטורט, מדינות חסות שהושארו בשטח על ידי הכיבוש הרוסי, האמירות של בוכרה והחנות של חיבה. והם למעשה היוו מעין מדינות חיץ בינם לבין ההתפשטות הקולוניאלית הבריטית שהתקיימה בחלק הדרומי בגבולה של הודו, צפון המרחב ההודי, וגם אפגניסטן שגבולותיה נגזרו בדיוק באותה התקופה עד ראשית המאה ה-20, גם הם נועדו להוות את אותה חיץ בין אזורי ההשפעה הפוליטיים המובהקים של האימפריות הגדולות, האימפריה הרוסית מצפון, לעומת האימפריה הבריטית בדרום. כאשר הייתה רחשה מהפכה בולשוויקית, היא למעשה טרפה את הקלפים, אבל... והובילה גם למלחמת אזרחים המשמעותית, שהיא מרכזה היה באזורים המערבים, האירופאים של האימפריה, וגם קצת במרחבים של סיביר. אבל כל השטח שהיה פעם האימפריה הרוסית, למעשה הפך אל השטח בשליטה רוסית-בולשוויקית. והשלטון החדש, שהתבסס על תיאוריה מרקסיסטית, ביקש לצרף אליו את ההמונים שחיו בכל שטחי אותו המרחב האינסופי, כדי שיצטרפו למהפכה. איך אפשר היה לגרום לפועלי העולם להתאחד, ולא רק העולם, אלא קודם כל לאותם האזורים שהיו בשליטה רוסית ישירה? אז קודם כל, בחסות הכוח, אבל גם בחסות האידיאולוגיה. האידיאולוגיה המרקסיסטית מדברת על אחדות של מעמד כלכלי, מעמד הפועלים והרצון שלהם לשלוט. בעולם לנתץ את קבלי הקפיטליזם מעליהם ולהוביל למהפכה עולמית. וברית המועצות, רוסיה המהפכנית התחילה, הייתה למעשה המדינה היחידה והראשונה בעולם שיישמה בפועל והפכה למדינה שמנסה ליישם את אותה התיאוריה. ומבחינת מרקסיזם האידיאולוגיים, הן הדת והן הלאומיות, הן המצאות קפיטליסטיות שנועדו לזרוע פירוד בין מעמד הפועלים בעולם, וממצאה למעשה שנועדה לפועלי העולם להילחם אחד בשני, ועל ידי כך להגביר את השליטה הקפיטליסטית עליהם. ובתיאוריה המרקסיסטית, הללו, אתם בטח מכירים את הסיסמה של הדתי אופיום להמונים, אבל גם הלאומיות, לא היה להם שום מקום. אם כך, גם ברוסיה המהפכנית, שני היסודות הללו, שחילקו את החברה הרוסית עד המהפכה, היו צריכות להתבטל. אבל לא כך היו הדברים, ובמיוחד בשנות ה-20 וה-30, השלטון הקומוניסטי פנה דווקא לכיוון הלאומי, כדי למעשה לגרום מצד אחד לעמי המרחב הרוסי להצטרף למהפכה ולרתום אותם לאידיאולוגיה המרקסיסטית מצד אחד, ומצד שני, גם כדי לעבור את השלבים הקבועים על פי התיאוריה המרקסיסטית. התיאוריה המרקסיסטית, יש לומר, היא תיאוריה דטרמיניסטית. שקובעת התפתחות ליניארית מאוד מאוד ברורה ביחסים של ההיסטוריה האנושית. מחברה שכולה כמובן בנויה סביב עניין היחסים הכלכליים בין האנשים. מחברת המלקטים אל חברה הפאודלית, אל חברה הקולוניאלית, כל אותן ההתפתחויות למעשה היו קשורות לשלבים מסוימים בהתפתחות האנושית שהם היו הכרחיים כדי בסופו של דבר להגיע לחברה קומוניסטית סוציאליסטית. ולכן, גם בברית המועצות אמרו שכדי לבנות אחדות בין הפועלים, כל הפועלים צריכים למעשה להגדיר את עצמם על ידי המגדירים הלאומיים, כדי שאחר כך להתאחד מתוך עמדה של הגדרה עצמית מובהקת, ברורה ונפרדת אחד מהשני. אם כך, בשנות ה-20 וה-30, האימפריה הרוסית המהפכנית התחלקה לאזורים לאומיים שונים ומשונים. במפקד האוכלוסייה שהתקיים בברית המועצות בשנת 1926, נמנו בתוך שטח ברית המועצות 188 קבוצות לאומיות נפרדות. מספר עצום. כל קבוצה לאומית בתוך ברית המועצות, הייתה, היו לה זכויות נפרדות ומוגנות בחוק. לכל קבוצה לאומית הגיעה הגדרה עצמית, הגיע להם חינוך בשפתם, מנהל בשפתם. והדבר הזה כמובן חל ליצור הרבה מאוד בעיות בקשרים בין האזורים הלאומיים השונים שנקבעו. על פי התפיסה הסטליניסטית, וסטלין כמובן, בהיסטוריוגרפיה הרוסית לא פעם מוזכר כשמש העמים, כי הוא זה שלמעשה יישם בשנות ה-20 את התיאוריה הלאומית, הוא זה שהביא לחלוקה של האימפריה הרוסית הצארית לאזורים לאומיים נפרדים. וכך, במהלך שנות ה-20 וה-30, כל המרחב של מה שהיה פעם מדינה אחת מתחלק למעשה לרפובליקות סובייטיות שהמאפיין שלהן היה מאפיין לאומי. החלוקה הזאת מבוססת לא על הגדרה עצמית של האנשים, אלא למעשה על קביעה מדעית שנקבעה על ידי המפלגה, שבמסגרתה קבוצה לאומית מוגדרת על פי חמישה פרמטרים קבועים, והיא קבוצת אנשים, שיש לה טריטוריה משותפת, שפה משותפת, תרבות משותפת או היסטוריה משותפת וגם כלכלה משותפת, כי אם מדובר בסופו של דבר גם בתיאוריה שהיא תיאוריה מרקסיסטית ומבוססת על יחסים כלכליים, היא יכולה להגדיר את עצמה כקבוצה לאומית נפרדת. ההגדרה הלאומית הנפרדת הזאת מזכה את אותה קבוצה באותן הזכויות שהזכרתי קודם לכן, ולמעשה, אם מדובר על ציבור יחסית גדול, יש להקים לו יחידה אוטונומית, או אפילו רפובליקת ברית סובייטית. וכך, כל המרחב של ברית המועצות למעשה חולק לאזורים לאומיים. במסגרת זאת, בשנות ה-20 וה-30, גם הקווקז חולק בהתחלה, הוקמה שם הרפובליקה הסובייטית של הקווקז, אבל בסוף שנות ה-20, ראשית שנות ה-30, הרפובליקה הסובייטית של הקווקז חולקה בין שלושת הלאומים המרכזיים של הקווקז. לרפובליקה הסובייטית של גיאורגיה, של אזרבייג'אן ושל ארמניה, שבכל אחד ואחד מהם היו גם אזורים, מחוזות אוטונומיים שונים עבור המיעוטים האחרים שחיו בהם, ועל ידי זה למעשה יצרו איזושהי הפרדה בין קבוצות אוכלוסייה שונות שחיו תחת מעטפת לאומית של קבוצה אחרת. כך גם במרכז אסיה, בחצית שנות ה-20 הוקמו אוזבקיסטן וטורקמיניסטן, ויותר מאוחר, אל תוך שנות ה-30, גם נוסדו טאג'יקיסטן, שקודם לכן הייתה אזור אוטונומי באוזבקיסטן, וקירגיסטן חולקה מקזחסטן. כל אותם השמות, כן, בכלל לא היו קיימות, כי אזורים או יחידות פוליטיות קודם לכן. האוזבקים לא ידעו שהם מדינת אוזבקיסטן? <coughs> הקירגיזם לא ידעו שהם אומה לאומית נפרדת? וכך השם שלהם אפילו, נראות, לא הוכר כקירגיזם מתחילה. חוקת ברית המועצות קבע שכל קבוצה לאומית זכאית לשוויון זכויות, והשוויון הזכויות הזה נבדק ואושרר על ידי הקמתו של גוף פוליטי ייחודי שהתקיים בברית המועצות ונקרא סובייט הלאומים. סובייט הלאומים נועד לשמוע שבו ישבו נציגים של כל הקבוצות הלאומיות השונות בברית המועצות, והוא למעשה גוף שנועד להבטיח את השוויון. שום חוק שהתקבל בברית המועצות לא אוכל לקבל את האישור של הממשלה, כל עוד הוא לא אושרר על ידי סובייט הלאומים, שבדק אותו ואישר שהחוק לא פוגע בצורה כזאת או אחרת בקבוצה לאומית כזאת או אחרת. וזה דבר שהוא מאוד מאוד מעניין. אם כך, בשנות ה-20 וה-30 חולקה ברית המועצות לאזורים ריבוניים, שכל אחד היה צבוע בצבע של לאומיות נפרדת. גם אם לאומיות שכזאת לאו דווקא התקיימה בצורה המובהקת והמושרשת, ואפילו לא הייתה קיימת בתודעה של העמים שחיו במרחב הזה. בתוקף זה, נקבעו והוגדרו שפות נפרדות לעמי האזור, במיוחד במקומות שהן לא היו קיימות. הדוגמה של מרכז אסיה היא מאוד מאוד מובהקת לכך. לא הייתה שפה קזחית מובחנת ומובהקת אחת, אבל בעקבות הגדרתה של קזחסטן כמדינה לאומית, גם השפה הקזחית זכתה לכתב מוגדר, ושהפך מכתב ערבי לכתב לטיני, ואחר כך עבר רפורמה נוספת לכתב קרילי. אותם תהליכים דומים עברו גם על הרפובליקות האחרות במרכז אסיה, פולקלור ייחודי, מוזיקה ייחודית, מנהגים ייחודיים לכל קבוצה לאומית, הועצמו והושרשו בקרב עמי האזור כדי להגדיר את הלאומיות הייחודית של כל אחד בהתאם לאחר. אבל כמובן שכמו כל דבר בברית המועצות, הדברים הללו הוכתבו מלמעלה למטה לקבוצות השונות, ולאו דווקא היו פרי יוזמה מקומית, ומבחינת המשטר, לא הייתה בעיה שכל רפובליקה וכל קבוצה לאומית תהיה לאומית בצורתה. כל אחד יהיה לו את השפה הייחודית, כל אחד יהיה לו את הפולקלור הייחודי, כל אחד יהיה לו את הריקוד הלאומי משלו. כל עוד התוכן של כל אותה הלאומיות הזאת יהיה סובייטי, סוציאליסטי, קומוניסטי, ועל ידי זה למעשה יביא בעתיד ההיסטורי לאחדות ושילוב בין העמים. התיאוריה הסובייטית דיברה על הגדרות של יחידות לאומיות נפרדות, ואחר כך קירוב בין היחידות הללו, ואחר כך למעשה השתלבות למשפחת עמים אחת מעורבת, גדולה ומאושרת. כמובן שהזכויות הנפרדות הללו התקיימו בעיקר על הנייר, ולמרות שכן, הוקמו מערכות חינוך, וכן הוקמו מערכות ממשל ייחודיות, אבל התקשורת בין כל העמים, במיוחד בסובייט הלאומים, ובסופו של דבר לא יכלה להתקיים אלא בשפה הרוסית, ועל ידי זה למעשה הרוסית הפכה למעין שפת החיבור בין הקבוצות הלאומיות השונות, היא זאתי שהפכה להיות הלינגווה פרנקה, השפה המקשרת, השפה הגבוהה, שפת האוניברסיטאות, שפת ההשכלה, לאורך כל תקופת ברית המועצות. וכאמור, למרות שכל הרפובליקות הללו התקיימו רק לכאורה על הנייר, כאשר התפרקה ברית המועצות, היא התפרקה בדיוק על פי אותם הקווים שנקבו בצורה לפעמים שרירותית למדי במרחב הסובייטי. עד כאן מבוא קצר ומתומצת מאוד על תיאוריית הלאומים בברית המועצות, והשאלה שנשאלת עכשיו, מה הקשר של כל זה ליהודים? אז כמובן שאם אנחנו מדברים על הקבוצות היהודיות השונות שחיו במרחב של הקווקז ומרכז אסיה, אז אנחנו מדברים על כמה וכמה קבוצות, קבוצת יהודי גיאורגיה, קבוצת היהודים הרריים, וקבוצת היהודים... המרכז הסיאתים או היהודים הבוכרים הללו היו קבוצות אתניות, שיש להן שפה נפרדת כל אחת משנייה, כל אחד יש לה את המנהגים השונים, אבל הדבר המאחד ביניהם זה כמובן הדת. הדת לא הייתה יכולה בברית המועצות להיחשב לגורם מלכד, וכאשר התבצעה אותה חלוקה לאומית, למעשה גם הקבוצות הייחודיות והקטנות יחסית הללו, גם הן זכו להגדרה לאומית נפרדת. למעשה, השלטון הקומוניסטי התעלם לחלוטין מהדת היהודית המחברת ביניהם, והגדיר כל אחת מהקבוצות הללו כקבוצה לאומית ייחודית נפרדת. יהודי גיאורגיה זכו להגדרה ש... כקבוצת מיעוט בתוך גיאורגיה. היהודים ההררים של הקווקז זכו להגדרה של קבוצה לאומית נפרדת, היהודים הקווקזים. כך גם, גם יהודי מרכז אסיה הוגדרו כקבוצה לאומית נפרדת, כי כל אחת מהקבוצות הללו ענתה לאותם חמשת הפרמטרים של תרבות נפרדת, שפה אתנית נפרדת לכל אחת מהקבוצות, קהילתיות מופרדת מאוכלוסיית הרוב שבקרבה הם חיו, ועל ידי זה למעשה, השלטון הקומוניסטי הקים עבורם כל אחת מהקבוצות הללו, מסגרת של השכלה נפרדת, שהיא השכלה חילונית, לא השכלה דתית כמובן, מערכות כתב ייחודיות ונפרדות. מעניין לציין שעבור יהודי גיאורגיה, שמבחינה היסטורית, לא הייתה להם מערכת כתב נפרדת ייחודית, דווקא, והשפה שלהם הייתה מאוד מאוד קרובה לשפה, שפת הרוב הגיאורגי, נקבעה למעשה השפה העברית כשפה הלאומית שלהם. בתקופה יחסית קצרה, העברית בסופו של דבר זכתה ל... הוקעה על ידי השלטון הקומוניסטי כשפה של הלאום היהודי שמבקש להקים מדינה נפרדת בארץ ישראל, שהשפה של הציונות ולכן הוקעה. השפה הרשמית של היהודי ברית המועצות הייתה דווקא שפת היידיש. שפת הרוב ולא העברית, וכך גם עבור היהודים במרחב של מרכז אסיה והקווקז, לא העברית, אלא השפות האתניות של הקבוצות הללו, הפכו להיות השפות הלאומיות שלהם, וזכו להעצמה מאוד משמעותית. מערכת דפוס ממשלתית נקבעה עבורם, עיתונים התחילו לצאת בשפתם עבור כל אחת מהקבוצות הללו, מערכת תרבותית שלמה, מערכת של בתי ספר, ייחודיים שנועדה להעצים את הלימודים בשפה הייחודית לכל אחת מהקבוצות של היהודים הבוכרים בשפה יהודית טאגיקית יהודים קווקזים, יהודים שפת הג'והורי, שגם היא באה ממקור פרסי כמו היהודית הטאג'יקית, והיהודי גיאורגיה. יותר מכך, בגלל שמדובר על הגדרות של טריטוריה ולאומיות, מה שנעשה עבור הקהילות היהודיות של המרחב, היה גם לנסות ולהפוך אותן לקהילות... נורמליות, לא כאלה שיושבות רק באזורים העירוניים, כפי שהדבר היה קיים ערב המהפכה הבולשביקית, אלא גם כאלה שחיות במרחב של הספר, עוסקות בחקלאות, ונעשה למעשה תהליך מאוד מאוד משולב. אגב, התהליך הזה היה קשור גם להסתכלות הכללית על כל יהודי ברית המועצות, ותהליכים דומים כמובן עברו גם על יהודים אשכנזים במרכז אירופה ובמרכז חלקים המערבים של ברית המועצות. שמעתם בטח על חצי האי קרים והניסיון ליישב שם את היהודים בשנות ה-20 ולהפוך אותו לרפובליקה יהודית, בתקופתו של לנין עוד לפני התקופה הסטליניסטית. אחר כך המושבות של ג'וינט החקלאיות שהתקיימו במרחב הזה. אותם תהליכים למעשה התקיימו גם באזור של הקווקז ומרכז אסיה, בדיוק בדומה וכמובן שאחד מהמובהקים שבהם הוא הקמתה של רפובליקה אוטונומית עבור היהודים האשכנזים בברית המועצות, ושמה בירוביג'אן, הרפובליקה שקיימת עד עצם היום הזה. בלי שיש בה כל כך הרבה יהודים שחיים בה, אבל מבחינה פוליטית, היא עוד אחת מהדוגמאות לכך שהחלוקות שהתקיימו, או קרו פעם בב... בברית המועצות, מתקיימות למעשה לעד, עד עצם היום הזה. אבל כך גם במרחב של מרכז אסיה, היה ניסיון כן להעביר חלק מהאוכלוסייה העירונית של יהודים בבוכרה וסמרקן ועמק פרגנה אל המרחבים החקלאיים, וליצור עבורם איזשהו רצף טריטוריאלי שיהווה אזור אוטונומי. עבור הציבור היהודי, כחלק מאותה חלוקה של מרכז אסיה לאזורים פוליטיים תרבותיים נפרדים. בסופו של דבר, הניסיונות האלה לא צלחו ולא הוקמו אזורים אוטונומיים מובהקים לאורך זמן. וגם היהודים, שהיו רובם ככולם אוכלוסייה עירונית משכילה, לאו דווקא ששו לשתף פעולה עם השלטון והתחמקו ככל יכולתם מכל אותם היוזמות הללו, עד שבסופו של דבר, השלטון זנח את הפרויקט הזה. כל מה שתיארתי די בקצרה תואר באריכות ובפרטי פרטים בספר שלי, שיצא בהוצאת יד בן צבי, מפריחי הערבה הרעבה, זה גם בסיס עבודת הדוקטורט שלי, למעשה שמתאר את החיים היהודיים במרכז אסיה בין מלחמות העולם, מאז המהפכה הבולשוויקית ועד מלחמת העולם השנייה. בסוף שנות ה-30, המדיניות של השלטון הקומוניסטי משתנה, ולמעשה לאומיות נפרדת נתפסת מאז כפעילות חתרנית כנגד המשטר. פעילים לאומיים שרק עד לאחרונה הוכשרו והודדו על ידי השלטון הבולשביקי, מוצאים את עצמם במאסר, כך גם פעילים תרבותיים רבים מקרב היהודים שניסו לייצר וליצור תרבות יהודית לאומית נפרדת, כוללו למעשה נזנחים. וליהודים למעשה לא נותרת ברירה, אלא להתמזג בקרב העמים השונים שבקרבהם הם חיו, מבחינת התרבות, מבחינת מערכת ההשכלה, והשפות הלאומיות של כל הקבוצות למעשה הופכות לשפות משפחה, שפות מטבח, כאלה שמשמשות לתקשורת הפנים-משפחתית, ועל ידי זה למעשה הן זוכות לניקוי מתעמולה סובייטית, שהייתה חלקן של הקבוצות הלאומיות האחרות. אם כך, אם מסתכלים, וננסה לסכם כרגע, אם מסתכלים על התקופה של שנות ה-20 וה-30 של המאה הקודמת, אפשר לראות תהליכים של יצירת קבוצות לאומיות נפרדות בחסות השלטון הקומוניסטי עבור הקבוצות של יהודי הקווקז ויהודי גיאורגיה ויהודי מרכז אסיה, כאשר כל אחת מהן מוגדרת השלטון הקומוניסטי כקבוצה לאומית נפרדת. עד סוף שנות ה-30, התהליך הזה למעשה נזנח. ומאז והלאה, הקבוצות האלה, אם כי זכו להגדרה נפרדת וזכו גם בתודעה של עצמם, לייחודם על פני קבוצות יהודיות אחרות במרחב. למעשה, מה שהדבר שה המלכד שנשאר להן לשאר התקופה הסובייטית, עד שנת 1991, את התפרקה ברית המועצות, היא הזהות המשפחתית והזהות התרבותית הייחודית הנפרדת להן, וגם הזהות הדתית. שעדיין נשארה בקרבם למרות הרדיפה הקומוניסטית, בגלל שקהילות אלו לא חרבו בשואה, כפי שקרה לקהילות האשכנזיות, הזהות המשפחתית והקהילתית והשכונות היהודיות ממשיכות להתקיים במרחב הזה עד התפורקותה של ברית המועצות, והדבר הזה גם גורם להתבוללות הרבה יותר מצומצמת בקרב היהודים במרחב הזה, אם משווים אותה ליהודים האשכנזים בברית המועצות. האזנתם להסכת <להשקט> "יהודים על דרך המשי", שהוקלט בחסות מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח, שביד בן צבי, ירושלים. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בערוצי ההסכת שלנו, ביוטיוב, בספוטיפיי, וגם אחר דף הפייסבוק של המכון. <עז>